כיף טעים. מעולה. פשוט מעולה. איזה כיף. זה הבסיס לניוקים. אפשר להכין את הניוקים אחרי שמתגנים אותם באספטיטה, בצל, שום, מה שאתם אוכלים. אפשר לעשות איתם הרבה דברים. אפשר כמובן לשים אותם גם לעשות רוטב ניוקי יותר נוזלי ולשים אותם מאוד טעים. או רוטב בשמל, רוטב מוקרם, איך אפשר להכין עם ירקות מוקפצים, גולש, ניוקי, גיצור זה חומר גלם מצוין, שמקבל את הטעמים טוב, וגם מאוד, מאוד טעים, מאוד נעים לאכול אותו, זה, הניוקים יוצאים רכים ונמוכים, וזה מאוד, מאוד נחמד. חשוב, חשוב, חשוב לאכול את הניוקים חמים. או את הניוקי חם. איך אומרים? ניוקים חמים או ניוקי חם? את הניוקי חם. ניוקי אבל זה אחד, ניוקים זה הרבה. פשוט לאכול את הניוקי חם. פשוט לאכול את הניוקים חמים. בואו נלך על ניוקים חמים ככה פה בישראל. לא פה. אז חשוב, חשוב, חשוב לאכול את הניוקים חמים, אבל ניוקי זה שם של מאכל. חשוב, חשוב, חשוב לאכול את הניוקי חם. כשהוא חם הוא רך ונימוך בפה, כשהניוקי מתקרר הוא הופך להיות קשה. למשל, אם יישאר לכם, אם יישאר לכם ניוקי כי הכנתם כמות כפולה או משולשת, כי כמות אחת זה לא מספיק, זה מאוד טעים ונגמר מהר. בכל אופן, אם נשאר לכם ושמתם במקרר ובא לכם לחטוף ככה לפה, זה לא רעיון טוב. זה הופך להיות קשה. אז אתם יכולים לחמם שוב ולאכול אותו חם. לאכול את הניוקי חם. אז זהו, תכינו בבית.